היום מישהו סיפר לי שעמד איזה אחד טמבל בטורקיה. והוא אומר לי, הרב, בוא תראה. הוא מראה לי סרטון. רבותיי, הוא עומד, צועק, יהודים, יהודים, ישראל, ישראל, ישראל. נובח כמו איזה... ראיתם את הכלב הקטן הזה? פינצ'ר? ככה הוא נובח. פתאום באמצע הנאום שלו שהוא צועק על עם ישראל נפל מת. פום! מת! ברוך השם, אמרתי בקרוב אצל ארדואן בעזרת השם. שאללה גם כן ינעם, ובעזרת השם ככה ילך. אבל אני מאמין שצריך למוסרך את זה מאמין קצת יותר דרמטי כזה. אבל כן יעבדו כל אביך השם, זה סימן מהשמיים. אני חושב שיש בזה קידוש השם עצום. הם רואים, הוא מדבר נגד עם ישראל, הוא נופל מת. רבותיי, בן אדם, נראה, רגיל, הכל, פום! מת במילוי תפקידו, ברוך השם. ממש יפה. איך נהניתי לראות ממש, אני חושב שצריך לכתוב עליו גיבור טורקיה. מת במילוי תפקידו. כן יובדו כל הנובחים על עם ישראל. לא יחרץ כלב לשונו. מי שיחרץ, יחרצו אותו.